דרום אמריקה, שימו לב. התיקים שלנו כל כך קלים, no more שביקשנו מזל שהוריד את כל המדרגות. יש אנשים טובים. אחרי שבוע הכי טוב בעולם, הגיע הזמן ללכת. כאילו לא הגיע הזמן, אבל... היי סוסייטי. מה שסוחבים לי את התיקים, מקים שנית. באנו להרוג אותי. חברים. איזה אנבוקסינג של החיים. וואו וואו וואו, עכשיו אני מתעלפת בסטה שמנת פריטיות של השמחות. השיתוף האישי שלי, אתם לא תאמינו איפה אני נמצאת, באחד משיבת פעילי תבל. שימו לב. היינו בבוקר מתחתיו בפאבלה, אז בעצם התחלנו את היום שלנו שם. כאן למטה אתם יכולים לראות את האגם של ריו לגואה,